היום אני מציג לכם את דוקטור עידית סולקין. עידית היא חוקרת שעשתה מעברים מאוד מעניינים ומתחומים שגם אני חושב, גם שאני מבין, גם נוגעים בעניין של גם תיאוריה וגם שדה, גם יישום תיאורטי. עשתה מעבר מלמדה באוניברסיטת תל אביב בהתחלה, ואחר כך עברה לבן גוריון. היא למדה את תחום של מוסיקולוגיה, ועברה לתחומים של יותר מדעי החברה וחינוך. היום היא פוסט-דוקטורנטית במחלקה לתקשורת באוניברסיטת בן גוריון, היא גם שותפה באייקור, היא חלק מהאייקור. והיא עוסקת הרבה בעניין הזה של מוזיקה וילדות, ומוזיקה ושל טיפול או עניין של טיפוח יכולות מוטוריות קוגניטיביות של ילדים. אז ניתן לך את הבמה ולפרק יותר בדיוק. נעים מאוד, שמחה לפגושכם. אני באמת איזשהו סוג של שהצגת אותי חתיון, אני ממש יצור כלאיים, יודעים הכל, מהכל, אבל זה נכון שהקריירה גם האקדמית שלי וגם היישומית שלי התקדמה במקביל ונפגשה עכשיו במחקר, שהסרט המאתגרת, למי שעוד לא קיבל את האסוציאציה, בייבי, של מוצרט, הולכת בדיוק למקומות האלה שאני מניחה שלרובנו מצלצלים כבר מוכרים בראש בתור בייבי מוצרט. אני חושבת שרובנו שמענו את הרעיון של אפקט מוצרט, בייבי מוצרט, ואנחנו לקראת הסוף, כשכבר נהיה קצת יותר ישובים היטב על התיאוריה, אז נגיע גם אליהם. אבל הרעיון באמת של התחום שאני מתמקדת בו זה מוזיקה, מדיה והתפתחות ילדים, או בתרגום פשוט כיצד השימוש הנכון בגירויים אודיטוריים, ובעיקר בגירויים מוזיקליים מדויקים, שתואמים את ההתפתחות הטבעית של הילד, יכולים לעבור נכון במדיום הממוסך, מדיה זה הרי ברבים במדיום הממוסך, ולעודד, לפתח ואפילו לתרום להתפתחות ילדים. אולי טיפה נכבד את האור, אתם רואים טוב את המצגת? כן? אז באופן כללי, אם ניקח את זה, כיוון שאני היום מתמקדת בתקשורת, או ספציפית בתקשורת מכוונת, פעוטות וילדים רכים, שזה תחום העניין שלי, אנחנו יודעים לומר, מי שעדיין לא הורה מביניכם, ולא היה לו ממשק עם ילדים, יגלה את זה בקרוב. כל מי שיש לו ממשק עם ילדים, בין אם כחוויה הורית ובין אם כחוויה של בייביסיטר, אחיינות, מה שלא יהיה, יודע שילדים וצפייה בטלוויזיה, וצפייה בכלל במסך, טלוויזיה זה דבר ספציפי, במסך היום יש יוטיוב ויש כל מיני אפליקציות, זה דבר שכמעט הולך יד ביד היום, בגיל מאוד מאוד צעיר, גיל הלך וירד, ואנחנו עדים היום לתופעה שילדים בני מעט מאוד חודשים הם צרכני תקשורת כבדים. בכבדים אני מדברת על במקרים הכלילים שעתיים, ובמקרים הכמעט יומיומיים של 5-6 שעות טלוויזיה ביום, כשהורים הורים את האמת. זה הילדים הם לא צרכני תקשורת, זה ההורים הם לא צרכני. אבל, מה זה צרכן? אבל השורה התחתונה, זה שמי שמקבל את זה, זה הילד. זה לא טוב. כמו שתגידי, הם לא צרכני קוטג', אבל בסופו של דבר מי שאוכל את הקוטג' זה הם. זה אותו דבר מבחינתנו, ההורים הם המתווכים מסיבותיהם שלהם, והסיבות כאן פחות או יותר, ממש פחות אפשר לומר, אפילו יפורטו, אבל באמת משנות ה-90 ואילך, לתוך שנות ה-2000, ב-1998 אנחנו רואים איזשהו מפץ, אני קוראת לו, עם הקלטת, אז זה היה הקלטות הראשונה של בייבי מוצרט, וכמו שאמרתי, נגיע אליה, אנחנו רואים שינוי אדיר, סליחה, והטלטאביס, נכון? של שנות ה-90, של סוף שנות ה-90, אבל המדיה שמכוונת לפעוטות ולילדים מאוד רכים, היא תחום שהולך וגדל, ומכוונים לשם המון משאבים, דרך אגב, כי פשוט יש שם כסף. בואו נגיד את האמת, יש כאן שורה תחתונה של יצירת מוצרים במקום שיש להם איזשהו תגמול כלכלי. התוכניות של מיועדות לילדים כוללות כל מיני שלל גירויים ויזואליים ואודיטוריים. בוויזואליים, כל מה שאתם דעתכם מעלה, בעיקר אפרופו, למרות שאנחנו
מדברים באופן טבעי על כך שילדים זקוקים למודלים אנושיים שיהיו שם. במסך הרוב זה ציור, ציורים, בובות, כל מיני דברים, אובייקטים כאלה מוזרים למי שיצא לו ליהנות מהקסם של בייבי מוצרט למיניהם. כל מיני אובייקטים, ואיזשהו ליווי של סאונדטרק, מוזיקה. זה יכול להיות מוזיקה קלאסית, כי לכולם זה נותן תחושה טובה נורא, אנחנו מקשיבים אינטליגנטים. זה יכול להיות כל מיני אפקטים, זה יכול להיות שירים למיניהם, ובאמת ברוב, גם המחקרים והניתוחים הם עוסקים בפן הוויזואלי. לא מצאנו עד היום מחקר שממש נכנס לעומק העניין המוזיקלי, מה זה לא מצאנו? אנחנו עכשיו לעשות מחקר כזה, אבל באמת כאן עולה שאלה נורא גדולה. מה עם הפן האודיטורי, עם הפן של המוזיקה, של הסאונד, ולמה אנחנו עוסקים בזה? היות ועכשיו באמת נחשף לרקע הזה, לסאונד, לשמע, למוזיקה, יש הקשר מאוד משמעותי בתוך התפתחות הילד, ואם אנחנו נלך אחורה בשביל להבין למה, צלילים, תמחקו את הרעיון מוזיקה, בסדר? אבל צלילים הם כמעט אפשר לומר המשפיעים הראשונים מתוך הסביבה החיצונית לתוך הרחם. עוברים שומעים בגיל יחסית מאוד צעיר, עוברים מתרגלים לסביבה שלהם באמצעות השמע שהם מקבלים מהסביבה, הקול של אימם, קולות הגוף שלה למיניהם, ולא פחות חשוב מזה, קולות הסביבה. למעשה, האבולוציה בחרה נכון להשתמש ברעיון של צלילים, כדי להכין כבר את העובר להולדתו ולחיים שלו של אחר כך. כמו שאמרנו שאלה לגבי זה? בוודאי. אם זה יותר לגיוני, אז תעצבי אותי. פשוט כי נורא מעניין אותי, אני גם עוסקת בכך של הערוץ הרדיו, ואני שרון עלינו ואני אהיה אצלכם בקבוצה בעוד שבועיים. אז למה את שמה מוזיקה באותו מקום כמו כל שמע? לא, אני טעיתי, אמרתי תמחקו את המוזיקה כתוב צליל. אוקיי, לא שמעתי. חוויה אודיטורית. המוזיקה היא משהו אחר, מוזיקה היא פן מאורגן של צלילים, אז לכן המוזיקה טעות במילה שכתבתי שם, בסדר? סאונד, צליל. אבל תודה על ההערה ועל כך שחידדת את זה. כשבעצם השמיעה ברחם היא באמת הכנה לחיים, והיכרות מאורגנת עם הסביבה שאליה אני הולך להיוולד. כי אם זו סביבה מאוד מאוד רועשת, אני צריך להכיר את זה, אבל בצורה שמרפכת את הצלילים האלה שלפחות מבהילה אותי. אם אני הולך להיוולד ליד שדה תעופה, כדאי שאני אשמע צלילים של מטוסים נוחתים וממריאים, אחרת אני אהיה בסטרס נוראי כשאני אוולד. ודרך הרחם, ודרך מי השפיר, וכל אפקט העטיפה הזה, יותר נוח לי להתרגל. ובאמת, החוש השמע, למה הוא כל כך מהר מתפתח? כי הוא פונקציונלי לחיים. למה הוא כל כך חשוב? הוא מספק את המידע הראשוני על הסביבה, על האימא, אפילו על השפה. תינוקות יצא ב-2009 מאמר חמוד נורא. חמוד להגיד על מאמרים זה קצת מצחיק, אבל הוא באמת נחמד. תינוקות בוחרים בשפת אימם. מי שעוד לא נתקל בו, לכו לחפש אותו. מאוד נחמד, של השוואה של תינוקות דוברי גרמנית מול דוברי צרפתית, את הבכי שלהם בשעות הראשונות לאחר הלידה. והדבר היפה שעשו החוקרים, הם השוו את הקונטור, את הצורה של הבכי של התינוקות, והם ראו שהקונטור שונה לחלוטין וזהה לשפת אימם. זאת אומרת, התינוקות כבר מתוך השמע מכוונים את האינטונציות הקוליות שלהם לתוך השפה הטבעית שהם הולכים להיוולד אליה. זה רק מוכיח כמה השמע דומיננטי וחשוב בתוך הרקע. עוד קצת על מוזיקה, כמובן, כמו שאמרתי, הצליל מבסס תקשורת קדם לידתי, מסרים ראשוניים שמועברים, ולילדים צעירים, כמה שזה נשמע מוזר, כי אנחנו אומרים, הם מתעצבים עם הסביבה נכון, ובכל זאת, יש להם העדפות ברורות כבר מהרחם לגבי הצלילים, קודם כל שהם הורגלו בהם. ונרצה או לא נרצה, זה כל אישה. התינוקות והפעוטות שלנו מעדיפים קולות גבוהים, מעדיפים קולות בארטיקולציה מאוד מסוימת, כמעט קולות שאפשר לומר גבוהים נשיים ואפילו כמעט ילדותיים, והם מותנים לכך. הם מעדיפים את זה גם בדיבור וגם באופן השירה. וכל הזמן תנסו לחשוב בראש שלכם, אם הם מעדיפים את זה, אז איך צריכים להישמע קולות
דרך המסך, ששם בכלל יש לי איזשהו אפקט שמייצר דיסטורשן בין החיים האמיתיים למה ששם, איך אני מייצר מציאות, איזה קולות. את זה צריך לדעת בשביל לדעת איך לייצר מדיה נכונה, או אירועים נכונים למדיה לילית. ככה שוב טיפה לרקע, למה אנחנו מכוותים נוירולוגית בשביל, למה אנחנו מכוותים נוירולוגית להגיב ככה לצלילים ומגיבים ככה כבר מן הרכב, היות והמאפיינים הפיזיקליים, זאת אומרת, האבולוציה פה עבדה שעות נוספות מצוין כמובן, אין הרבה ברירה. הצליל עובר, הצליל יתרונו כמעט על כל פני גירוי אחר, כמעט, שהוא עובר, הוא עובר קירות, הוא עובר חומרים, הוא עובר את רקמות הגוף שלנו. וזה הכלי הטבעי של הטבע, לאפשר לילד באמת חיים הישרדותיים יותר טובים. מה זה מוזיקה באופן כללי? אני נתתי לזה את ההגדרה שזה סוג של טכנולוגיה של האדם הקדמון. כי מוזיקה באה ומארגנת את הצלילים בתבניות גם של קצב, גם של יחסים בין הצלילים, ההרמוניה, המלודיה זה סוג של ארגון, והמוזיקה, כשאנחנו מדברים על שיר, הוא ממש יוצר איזושהי יחידה שקל לנו גם אחר כך לתרגל איתה ולאמן איתה ולזכור איתה. אנחנו מותנים לזכור צלילים בטבע, אז כשיש שיר, קל לנו לזכור. ואז אנחנו יכולים להשתמש בזה להמון המון המון צרכים, פונקציונלי להרבה מאוד צרכים אנושיים. כמו שאמרתי, אדם מזהה וזוכר מינקות, תבניות מלודיות, דינמיקה, ארטיקולציה, גובה צליל. אם אנחנו זוכרים את זה, ותחשבו כל אחד לתוך החוויה הפרטית שלו, כמה אנחנו זוכרים שני צלילים ששמענו, איך אנחנו מזהים את הפעמון של זה, את השיר של ההוא, את הקיו הזה של הילדות שלנו, משהו מסדרת טלוויזיה, איים אבודים. אתם זוכרות שהיה סרט כזה, איים אבודים, והוא מיד לקח את כולנו לזיכרון הילדות של איים אבודים של מי שנולד וגדל בארץ, פשוט עם הפתיח של הסדרה. זה זה. מה מפחיד זה משירה של ציפורים? הרבה מאוד דברים. קודם כל הרבה מאוד דברים. יש גם תרביק ויש גם אדפטציה לסביבה שם. קודם כל, האדם מייצר בצורה מודעת את השימוש בכלים האלה. ואנחנו חוזרים בדיוק על אותם שירים, על אותם מילים. לציפורים אני חושבת שאין שפה שאנחנו יכולים לקרוא לה שפה מילולית. נכון? אני לא כל כך מכירה ציפורים. כן, זה רק החלק המוזיקלי של הדברים. האם ציפורים חוזרות במדויק בדיוק על אותו, ויש להם בצורה מגוונת מיליוני מבעים כאלה? מיליוני לא. לנו יש. יש לנו מיליוני, אבל כשמסתכלים על התרבויות של מוזיקה יש מעט כאילו של הסביבה. אני לא חושבת שיש מעט, אני חולקת על הרעיון של מעט מאוד, אני כן מסכימה שיש פרוטוטייפים שאפשר לייחס אליהם כל מיני, זאת אומרת שיש איזושהי התייחסות פרוטוטייפית בתוך מנגינות ומלודיות שונות. אני לא יודעת להגיד לך במדויק, אני לא חקרתי ציפורים, אני יודעת אבל לגבי בני אדם, שזו תופעה, המוזיקה המודעת הזאת עם הלחנה מודעת, עם רצון להשיג דברים מעבר לחוויית ההשראה, שזה נדמה לי מייחד אותנו לעומת חיות, אבל אם יש לך תשובות נוספות, אני אשמח מאוד. אוקיי, תקשורת המוזיקלית. כל מה שאמרתי מקודם ממשיך כמובן לתוך חיי התינוקות והפעוטות. הדיבור הזה עם המאפיינים המוזיקליים, אנחנו קראנו לו עד לפני כמה שנים Motheries, והיום ברוח הפוליטיקלי קורקט וההורות החדשה אנחנו קוראים לו פרנטיז. זה נשמע יותר טוב, נכון? אבל זה בדיוק הדיבור על זה, מותיק שלי חמוד קטן שלי. ומה שחשוב בסוג הדיבור הזה זה המוזיקה של השפה, הפרוזודיה השפתית. כי הילד בגיל הזה עוד לא מזהה את הסמלים, הצלילים שנקראים מילים. הרי אני יכולה לקחת תינוק, נגיד, ולהגיד לו, באינטונציות הגבוהות האלה, עם ההתנגנות המאוד נעימה הזאת, אתה כופית מכוער, ומבחינתו הוא שמע את המסר הכי נפלא לאוזניו. מאידך אני יכולה לקחת את הבת שלי, שזה כבר, יש פה גם הבנה שלה לגמרי, הבת הגדולה, שהיא גם הקטנה שלי, כבר יודעת להבין, אבל שמבינה כל סמל מילולי כזה, ולהגיד לה, לבושה, משהו, ממש הצלחת פעם, ובמיידי יודעת שהיא צריכה להיכנס לחדר ולהחליף את המלתחה, כי המוזיקה של הדיבור שלי הסבירה לה בדיוק,
ואת הפרוזודיה הזאת אנחנו מכירים כבר מהערכת, פה, בהתכוונות לשפה. אז יש לנו את ה-mothers, בפיתוח של זה, בתוך המוזיקה יש לנו את מה שאנחנו קוראים לו songs, שזה שירת, שוב קוראים לזה שירת האימהות, אני מצטערת ככה קוראים לזה בספרות המוזיקלית, לא להעליב אף אחד, ויש הבדל בין שירת אימהות לשירת אבות, בסוגי השירים שהם בוחרים, וגם באינטונציות שלהם. זה יופי אצל כולנו. אבות, קודם כל, הרבה פחות אבות שונים זה פרופורציונית משהו כמו 10% מול 90%, 10% מהאבות מרגישים בנוח לשיר לתינוקות שלהם, ו-90% מהאימהות. ואבות בדרך כלל בוחרים, לא כולם, אבל בדרך כלל שירים מהרפרטואר שהם שומעים, לעומת אימהות שיותר משתמשות ברפרטואר שהוא ממש מכוון לילדים, החל משירי ערש לשירי משחק מגוונים. הסונגיז הם בדיוק כמו המאדריז משתמשים בארטיקולציות מאוד ספציפיות, בקול מאוד גבוה, והקול הזה הוא לא סתמי. זה לא שבא לי או לאימהות להתיילד עם הילדים. זה אינסטינקטיבי, זה טבעי, זה טוב, וזה גם מה שילדים זקוקים לו. יש שם, יש באמת מחקרים נורא יפים שנעשים על זה. איך זה, דווקא שירה ספציפית כזאת מייצרת אצל הילדים יותר קשר, נינוחות, ממתנת להם את העוררות. בואו נראה, באמת, האינטרנט זה נפלא, והיוטיוב, אנשים, אני לא יודעת למה הם מעלים את כל החיים שלהם ליוטיוב, אבל הם עושים שירות טוב מאוד. הם רוצים שרוצים לתת את הבמה. בואו נראה תגובה יפה, ולא סתם, לא סתם. כשלמדתי תקופה באנגליה, באה מישהי באמת זמרת, אופרה זמרה, אני שרה על הילדים שלי וזה, והם לא נהנים, רק כשאני עוברת לשיר ככה, אז הם נהנים. זה הפריע לה, זה הטריד אותה, למה הם לא נהנים מהאומנותיות של המוזיקה? בואו נראה. See spider went up the water step. Down came the rain and washed the spider out. Up came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again. The lady in red. The spider went up the water step. Came the rain and washed the spider out. Up came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again. When a man down came the rain and washed the spider out. Up came the sun. זה מאוד מדויקת, נכון? תודה להם שהם עושים את זה בשבילנו. אבל הילדים באמת אוהבים את זה ככה. תשמעו, אני שיש לי באמת הרבה מאוד שעות עבודה עם ילדים. בעברי גם הייתי מורה, ומורה גם בגנים וגם בגני ילדים במוזיקה. והילדים, לא כי יש לי איזה קול יפה, תמיד הם נמשכו לקול, כי אני שרה פשוט כמותם בשבילם. זה לא איזה קול יפה, זה קול שמדייק את הצורך שלהם. וזה הסאונד. אוקיי. קצת רקע, יש המון מה להגיד, אבל אנחנו יודעים ואנחנו חשופים להמון מסרים שמדברים על התרומה של המוזיקה להתפתחות ילדים בכלל, ולהתפתחות האדם, וליכולות קוגניטיביות, מי אני שאגיד שלא? אני מאוד שמחה שמדברים על זה. כן, אנחנו מוצאים לא מעט מחקרים שמראים שיש השפעה חיובית של שימוש מוזיקלי, של שימוש בכלים מוזיקליים, על בין אם תרפיות למיניהם, התפתחות מיומנויות ויכולות בכל מיני תחומים, אבל אני רוצה להדגיש, זה לא קסם, בסדר? אני רוצה את המיסטיפיקציה הזאת שקשורה לרעיון המוזיקלי של שמענו מוזיקה וטאטאם, זכיתי בעוד 10 נקודות IQ. שככה אנחנו קצת נחמד לנו להאמין, זה לא זה. כשאנחנו משתמשים במוזיקה ככלי חינוכי שמקנה לנו מיומנויות, אז בוודאי ובוודאי, סוג של אימון, שאנחנו נתקדם עם זה לאיזה מיומנות שאנחנו נכוון אליה. אבל כן, פעילויות אקטיביות מוזיקליות, ואקטיביות, אני חושבת שזה אחת ממילות המפתח בסיפור הזה. כשעושים, מתפתחים. עשייה משמעותה, פיתוח מיומנות.
אז אם אנחנו משתמשים בפעילויות אקטיביות מוזיקליות, ואנחנו מנתחים אותם וגם רואים מה יש בהם, זה ברור למה ילדים מתרמים מזה ברמה גם הגופנית וגם השכלית, פסנתר ומוטוריקה עדינה, חלילית ומוטוריקה עדינה. תראו, זה שם. פענוח של סמלים, תווים, ואחר כך פענוח של סמלים אחרים. זה לא מיומנות זהה, אבל זה מיומנות דומה. אם אנחנו מדברים על טרנספר אפקט, זה אפקט מעבר מאוד קרוב, וזה, it makes sense, זאת אומרת, זה הגיוני. אבל אם אנחנו הולכים שוב פעם לילדים צעירים, ואנחנו מסתכלים על הפעילויות המוזיקליות האקטיביות האלה, ואנחנו באמת מפרקים אותן, ותכף אני אעשה לך אחת כזאת, אני לא חוקש, אוקיי? אני ממש קוראת לזה אפילו אוניברסיטה בזעיר אנפין, כי יש שם מוטוריקה, ויש שם הרבה פעמים שפה, או איזשהו סוג של פענוח סמלים, ויש שם זיכרון, ויש שם שיתופי פעולה, יש שם 1,001 דברים שהם בריאים וטובים ומזינים מבחינת הילדים. כן המבעים המוזיקליים הכי רלוונטיים ברמה הטבעית, בסדר? עבור ילדים צעירים זה שירים ודקלומים. בעיקר שירי משחק ודקלומי משחק. שמכילים טקסט, רצפים תנועתיים, מקצבים וכל טוב, מה שנקרא. שהרעיון של פלטפורמה התפתחותית במגוון תחומים זה מכיוון שקודם כל אלה יחידות סגורות, ויחידה סגורה, קצרה ומאוד נוחה לשחזור, מאפשרת לילד אחר כך לשחזר גם עם עצמו. זאת אומרת, יש פה משהו שאני מעבירה אליו, והוא יכול להמשיך ולשנן, כמובן שהוא יכול גם לפתח משם מהשינון, אבל קודם כל הוא רוכש מיומנות סגורה, אחר כך אנחנו יכולים לפתוח את זה, וזה, כמו שאמרתי, שחזור ואימון. הערך התזונתי של זה יכול להיות רב, בין אנחנו רוצים להקנות לילדים שפה, להגדיל ולהעשיר את אוצר המילים שלהם, סתם, במרכאות סתם, להתאמן איתם, כמו שעושות ספיץ' תרפיסטיות למיניהם על ביטוי. לי, הרבה יותר קל ונוח, לעשות הקטר נושף עשן, יום ולילה לא ישן, מאשר ללכת לספיץ' תרפיסטית ולעשות לי השבת, שלום, זאת אומרת, יש פה משהו שהוא במשחק שלו נינוח מאוד. וגם, זה שיר, אני יכולה לשיר את זה עם עצמי כל הזמן, ומי מכם שחווה את זה, קם בבוקר כמוני עם כל מיני שירי מלפפון, צמח בגן מלפפון ירוק, יודע כמה זה נדבק. זה נדבק אותו דבר לילדים. לפני, אני חושבת כמה חודשים התראיינתי אצל אברי גלעד, ואז הוא שאל אותי בסוף, את יכולה להמציא איזשהו סוג של מוזיקה שיוציא לנו מהראש את המוזיקה של הילדים? וזה גם רעיון. אבל באמת אפשר לקחת פה את זה להכל. תכף אני אדגים לכם קטע כזה. חישבו על הקטר נושף עשן, רק עם התרגול אפילו השפתי הראשוני הזה של הש, וכל דבר אפשר ללכת לשם. תראו, אתם זוכרים אם הייתה פעם פרסומת בשבילך ודני בשבילו חלב? רק אני זוכרת את הפרסומת, תראה כמה אני לא צעירה. אבל בשבילו זה יהיה קישה עכביש, ובשבילנו זאת תהיה יחידת לימוד ואימון. אני אראה לכם עכשיו. בוקר, ותנסו שנייה, תנסו אתם לחשוב מה יש פה ברמה ההתפתחותית עבור ילדים. אנחנו מיד קופצים למדיה ומבינים איך זה מתיישם שם. בוקר, קישה עכביש, מתעורר, קופץ מן המיטה, טון, ויוצא אל החצר, מדלג, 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 עוצר. מדלג, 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 עוצר. אומר שלום לכולם. והנה, לפופ. כולם קישה עכביש, נכון? שקט מיד. קישה עכביש, בסך הכל איזה קיש קטן בא והתעורר וקפץ המון דברים עבור ילדים צעירים. קודם כל, כל האימון של מערכת הפקת הקול, הדברים הטריוויאליים האלה, קליקים האלה בלשון, נכון, זה לא טריוויאלי בכלל. הצרודיים קוראים לזה, זה נורא נחמד, הצרידה, נכון, אבל הקליקים האלה זה יכולת של שריר הלשון, זה דבר סופר חשוב לילדים צעירים. שנראה ככה מצחיק ועיתולי, אבל הוא מעולה לילדים שהלמד שלהם מתקשה, כל ילדי הימד, שאנחנו מכירים אותם. אז קודם כל יש לנו ברמת סתם, ההפקה של המערכת של הפקה, השפה הבסיסית,
ויש לנו כמובן את הפוינג, את הפתונג הזה שחשים בו את הלוע. המדלק, רוצה. כל הזמן מוטוריקה עדינה על גווניה, גם אצבעות, גם כפות ידיים. זה גם סימנים של מבוגרים שיוצא... עצור, בדיוק. את כבר רואה איך אנחנו מלמדים אותם גם סמלים שמקובלים בתרבות שלנו דרך זה. ועם היכולת לכווץ את השפתיים, היכולת למשוך אוויר לאורך זמן. וזה באמת רק נגיעות קטנות, אני יכולה כל שיר ודקלום משחק כזה לקחת ולפרוט אותו בתוך האוניברסיטה שלו. זה דוגמה עם ילדים מאוד צעירים, ומה עם ילדים יותר בוגרים. או, כמו שכתבתי פה, זה קוואק בדלאום, קשור ליכולות כתיבה, קשב ריכוז ואווירה טובה בכיתה. בואו לשנייה נראה את זה. אני מאוד מקווה שזה ייפתח, כי קודם נמצא לי קצת בעיות פה. יש? לשם, בסדר? טיפה לשם שיראו את הידיים שלכם. אתם לא מדברים עכשיו, נכון? זה גם עכשיו? אבל זה קצת לשם שנמצא משהו. החיים האמיתיים, השדה מבחינתי. ככה עשיתם את זה, נכון? זה המין הגדולה, זה לא הכוח בדלאום, אבל זה מכירים הכוח. ראיתי שעשיתם את זה בעוד סורה, נכון? אתם מוכנות לעשות את זה גם עכשיו? זה ככה רק הדגמן טעימה קטנה להראות לכם איך הריינג' הזה מתאים גם לילדים מאוד צעירים וגם לילדים, זה כאן כיתה א' עד ג' ד' משחקים שירי מחיאות כפיים, שירי משחק מהסוג הזה. המחקר של הדוקטורט שלי עסק בהתערבות עם שירי מחיאות כפיים. בדוקטורט, במאסטר אני אספתי את השירים האלה ממקומות שונים בארץ, בדוקטורט, היות ובתצפיות שעשיתי, נראה היה לי שיש שם איזשהו אקסטרה ערך מוסף, נכנסתי עם התערבות ובחנו אצל ילדים שקיבלו כל מיני תוכניות העשרה, מה קורה אצל ילדים שמבצעים שירי מחיאות כפיים, גם הספונטניים וגם אלה שאני מתערבת איתם, כאילו נכנסת עם תוכנית ההתערבות. אחד הדברים שגילינו זה שהילדים האלה ב-T1 לעומת T2 השיגו יכולות כתיבה יותר טובות, כתב היד שלהם משתפר. ילדים שתרגלו במשך כחודשיים את כל הדברים האלה, כתב היד שלהם משתפר. הזיכרון שלהם בהכתבה, הם הצליחו לכתוב יותר מילים בהכתבות, הם ביצעו כל מיני תרגילים מוטוריים יותר טוב, בסך הכל שירי מחיאות כפיים. ולהראות איך המבעים, אני יודעת לעשות את זה גם בעוד מי שרוצה אחר כך תרגול כתיבה ואני מוכנה בשמחה, ילדים עשו את זה עבורי כמובן. המורות דיווחו על אווירה הרבה יותר טובה בכיתה, על התמתנות בעוררות של הילדים. הייתה תחושה של קשב וריכוז יותר טובות בכיתה, יותר טובים, נכון? קשב וריכוז יותר טובים בכיתה. המון אקסטרות, בסך הכל חודשיים של התערבות. ניסוי אחר, מחקר אחר בתוך הדוקטורט, גם הראה שילדים שבאופן טבעי משחקים בזה, לעומת חבריהם לכיתה שלא משחקים בזה, בתי ספר שונים כמובן, כי יש לזה אפקט מדבק, הם משיגים הישגים יותר טובים בלימודים. זאת אומרת שיש איזשהו מתאם בין ההישגים שלהם לביצוע הטבעי שלהם. שכאן יש את שאלת הביצה והתרנגולת. זה רק בשביל להראות כמה המוזיקה היא כלי חזק, טבעי. בנים בנות. יש הבדל גדול בין בנים בנות. על כל 4-5 בנות משחק אולי בן אחד. ויש להם גם סוג מסוים של מאפיינים. הם יכולים להיות הבנים שמגדרית יותר מעדיפים להיות עם חברת הבנות, וגם בצערי קוראים להם בכל מיני שמות, והם גם יכולים להיות דווקא הבנים הכי דומיננטיים בפסגת המעמד החברתי, שלא אכפת להם ללכת גם לחברת הבנות, והם אחריהם מושכים את השאר. זאת אומרת, זה או אלה עם הסופר ביטחון, או אלה שכבר קיבלו קטגוריה. אבל מעט מאוד בנים, כן, כשאני נכנסתי עם ההתערבות, אז כל הבנים עשו את זה, כי זה היה ככה עם המטריה של המבוגרים. בספרד, עם הפלמינקו והמחיאות כפיים. מומלץ בחום. אז זה לא אותו דבר, כי זה, מרשה לי? זה, תראי מה קורה פה, אנחנו שתינו ביחד, זוכרות? כל הזמן. תצליח, מה אתה מצליח? זה הפשוט שלנו עוד. חודשיים. זה הפשוט, יש כל מיני כאלה. לא, יש כאלה. בטח, כל מיני כאלה. צ'יק צ'אק לומדים, זה מפתיע כמה זה קל ללמוד את זה, באמת, דווקא כי זה קל ללמוד את זה כי זה עכשיו עם הכוסות. זה יותר גדולים. מה שקורה לשנייה, אני אגע בזה ונמשיך עם המדיה, עד כיתה ג' זה מתאים בזה, בתוך סוף ב' לתוך ג' לד' הם עוברים משחקי חבל,
ואז הם עוברים לדברים אחרים. זאת אומרת, יש לנו איזשהו חלון הזדמנויות לאפשר להם לעשות את זה, אחר כך הם לא רוצים כי זה כבר לא נחשב, זה לא קול מספיק, וגם אני מניחה שיש פה איזה משהו התפתחותי שהם כבר עוברים למערכות אחרות באופן טבעי. אז איך זה קשור למדיה? כל הרקע הזה על מוזיקה, איך הוא קשור למדיה? אז אנחנו עושים רגע קאט ועוברים. תכף נשאיר. המדיה הממוסכת משתמשת באמת בחושים שלנו לייצר עניין בחושב. זה מה שיש שם נכון להיום. בסדר, לא יודעת מה יהיה עוד 20 שנה. תיכנס לנו לדמויות הביתה עם ריח וזה, והיום אנחנו רואים ושומעים. זה מה שיש על המסך. וזה באמת הדמויות הטבעיות שלנו. אנחנו מגורים ומגיבים לדברים שאנחנו רואים אותם ושומעים אותם. אם גם נוגעים בנו יופי, אבל במדיה למסך זה עוד לא עובד. הדבר הראשון שתופס את תשומת ליבנו, ובעיקר גם אצל ילדים צעירים, זה הצליל במסך. ילד ישב עם הגב, גם אנחנו, ויצליל, הוא יסובב את הראש. ואני חושבת שהמחקרה של דפנה למיש הראה מאוד יפה את התגובתיות המיידית של ילדים מאוד צעירים שהם רק בגיל ישיבה, 8, 9, 10 חודשים, שמסתובבים למסך ומתמקדים פה כתגובה לצליל. רק בהמשך מגיע ויז'ואל, ועם זאת ולמרות זאת, המקום שמקבל את מירב ההשקעה, גם היצירתית וגם התקציבית כמובן, זה המקום של הוויז'ואל, וגם את כל ההצדקות. זה תורם כי הטקסטים יהיו כאלה, זה כי הדמויות יהיו כאלה, אבל מה עם הסאונד? כאן אנחנו נכנסים. נובה? יש כאן עוד אלמנט. ילדים עד גיל 30 חודשים סובלים, זה לא סובלים, אבל באמת אנחנו רואים נכון להיום שקיימת תופעה שנקראת אפקט הפחת של המסך. מה המשמעות שלה? המשמעות שלה שהם לא מצליחים לתרגם לעצמם את התוכן שהם ראו על המסך לחיים הקונקרטיים האמיתיים שלהם. אני על המסך אכניס משהו לתוך קופסה, כמו כל המשחקי התפתחות האלה, הם לא ילמדו מתוך זה. יש כאן אפקט פחת בוודאי לעומת מודל אנושי. הם לא משליכים לתוך ההתפתחות של המיומנויות שלהם. נכון שמגיל 30 חודשים זה מתחיל להיעלם, היכולת שלהם לתווך את מה שאמרו כאן בחיים האמיתיים מתגברת, אבל זה גיל נורא קריטי ברכישת מיומנויות בסיסיות, ועם ילדים, בוודאי בני 2, שנה וחצי, שנתיים, מבלים המון שעות מול המסך, זה שעות של או זה או זה, שנורא חשוב להקנות להם מיומנויות, שנורא חשוב לתת להם את ההתנסות. בעיה? אין לי פתרון אחד, אבל יש לי התחלה של מחשבות לכיוון הזה. לא קפצתי יותר מדי? אוקיי. למה ואיך? הרעיון בעצם שעובד מאחורי המחקר שאנחנו מבצעים עכשיו, זה להשתמש בצלילים נכונים ומדויקים שמגיעים מתוך מקום של התפתחות הילד כמפחתי אפקט הפחת, או כמבסטי אפקט הפחת. ולמה? אותו דבר כמו ברכב, הצליל הוא רב-מימדי. הוא הדבר היחיד נכון להיום במסך שנשמע במציאות כמו שהוא נשמע בדו-מימד. אתה מבין? לא, אני אמרתי את זה לא טוב. המסך הוא דו-מימדי, הוויז'ואל עליו הוא דו-מימדי, הצליל הוא רב-מימדי גם כשהוא בוקר מהמסך. זאת אומרת, היפותטית אם היה פה עכשיו מסך גדול או פרגוד גדול לפניי, ואני הייתי עומדת מאחוריו, או הייתה עומדת הקלטה שלי, וזה היה מושמע בו באיכות מאוד מאוד טובה, אז מבחינתכם זה הדגל. נכון, נכון, של המעבר לתוך האלקטרוניקה, אני מסכימה איתך לגמרי, אבל זה מאוד דומה, בסדר? זה לא 100%, זה עדיין מאוד מאוד דומה, וזה מרגיש לי מתקיים בתוך העולם הרב-מימדי שלי. זה עובר אליי בצורה שהוויז'ואל לא עובר אליי. לכן, עבור ילדים בעצם שימוש במוזיקה ובגירויים צליליים נכונים, יכול לתווך את תוכן המסך בצורה יותר אופטימלית. תראו, המסך לעולם לא יהיה בן אדם. אין. אבל אנחנו משתמשים בו, אז צריך לעשות אותו, את התוכן שבו, הכי טוב שאפשר. ולעשות אותו הכי טוב שאפשר, זה רק על ידי הכרת המאפיינים הכי בסיסיים של התפתחות הילד, והדיוק אליהם. בתחום המוזיקלי זה לא נעשה. בייבי מוצרט! מה לזה לבייבי מוצרט? כמו שכתבתי פה, אוי אוי אוי, כלום. מה זה בייבי מוצרט? בייבי מוצרט זו קלטת שיצאה ב-98,
וניסעה על גלי הרעיון הזה של אפקט מוצרט, נכון, להשמיע מוזיקה קלאסית, זה לילה. כשיצא אפקט מוצרט ב-93 ופרסם בניטשה, הרעיון באפקט מוצרט השמיעו סונטה לשני פסנתרנים, תכל 443, או 3 או 8, אני אף פעם לא זוכרת, השמיעו את זה לקבוצות של סטודנטים, הסטודנטים ששמעו את הסונטה הספציפית הזאת, השיגו 8-10 נקודות IQ יותר במבחני סטנפורד בינת, גם לזמן מוקצב, אבל אני הורסת לכם כי אני כל הזמן שמה את הסייגים. מה שהתפרסם בתקשורת ההמונים, שאמר האזנה למוזיקה, משיגה לך עוד IQ, יצר גלים היסטריים. מה? מוצרט? הוא מצוין, או כמו שאמרה כותרת אחרי הרבה שנים, מוצרט is nice, but it doesn't make you smart, כאילו. הם חויבו גם להחזיר את הכסף, לא? לא, תכף אני אגע בזה. בסדר? יש פה הרבה תקשורת חברות אבל הרעש הזה שנוצר שם באמת יצר בום גדול, ממש היסטריה של מוצרים, החל מדיסקי 7 שחולקו ליולדות, המשך במוזיקה ללמידה טובה, לשינה טובה, לריפוי מזה, לגדילת הציצים, באמת, כל מיני דברים, באמת, לפרות שיניבו יותר חלב, הכל נכנס לשם. כואבת לך שם, תשמיע מוצרט. מין הרחבה באמת לא רלוונטית, אבל יופי. יצא גם קלטת ב-98 של ג'ולי קלארק, כי אמא זה טוב. אמא זה באמת טוב. יצא קלטת, אתם תכף תהנו. אני אומרת כאן מראש שבקורסים שאני מלמדת, שנוגעים למדיה וילדים, אני לוקחת את הסטודנטים בשיעור אחד, אני מראה להם את כל הקלטת פעם ראשונה בחייהם, גם לאמהות, מתחילתה ועד סופה, והם יושבים וצופים. או, אז אם הם מסכנים, הילדים לא. עכשיו, ספציפית לכל הקלטות, בייבי מוצרט היא הראשונה, היא נמכרת ביותר בעולם, היא נמכרה במאות מיליונים. ג'ולי קלארק בחרה את החברה, היא גם בחרה שמות מותגיים מאוד נכונים, בייבי מוצרט לוקח אותנו כמובן לכל האסוציאציות וקונוטציות של גאונות ויכולת ותרבות, כל הדברים היפים האלה שמתלבשים לנו היטב על היומרות והרצון שלנו שהילד יהיה כרטיס ביקור אינטלקטואלי שלנו. באמת. וזה נוח, נכון? זה כמו להגיד, יש לי מנוי לפילהרמונית, אז אמרתי לו בייבי מוצרט, זה די אקוויוולנטי בדיוק תפס מאוד חזק. אני הבאתי לכם לראות רק טיפה מזה. דווקא, אני מקווה שזה יצליח להדפיס לי פה, רציתי שתראו, למי שלא ראה, ואתם תראו פה רק קצת קינטיקה, יש שם כל מיני, הייתה תקופה שהיה מאוד אופנתי, כל מיני גאדג'טים לגברים, כל מיני, באמת, קנו את זה בחנויות לגבר בארץ, כל מיני בועות כאלה, מנורות לבה, דברים כאלה שמסתובבים וזה, היו לה הרבה בבית, המון היו לה בבית, מסתובב? מוזיקה של מוצרט עם איזשהו אובייקטים ברקע. אמרתי, נכון? לגבר ולחנות שאתם לא יכולים כאלה. שואש כאלה. אבל הבובות שלהם חמודות. כן, הבובות שלה זה גם כן עסק מסחרי. כן, אבל היא רק בדיעבד עשתה אותה, כי אם נצליח לראות פה, תראי איך במי... אני אראה לך. זה חזר אחורה? הם מתים על זה. הם מתים על זה. יש לי את הבובה הזאת, זה בובה, זה ממש ליד, ככה. אבל יש כאן צלילים פה.
זה לא אומר לי. שתראו את המטרונום. יש שם דמויות בנפאלה, ויש שם כמו מטרונום שמלבישים על הבחייה ואני עושה ככה, טק, שהאסוציאטיבית אם הייתי מראה לכם את זה ככה לבד, הייתם אומרים לי זה יגנו. כל מיני באמת בועיות ובועות ורעש מאוד גדול ויזואלי. זה מה שגם תופס את הילדים, וזה עובר כל כמה שניות. מוויז'ואל לוויז'ואל, אני אישית מקבלת סחרחורת ובחילה. וזה אני פרטית, אבל הסטודנטים שלי, שאני אגיד, הם לא מאותגרי מסך, בסדר? הם מגיעים כולם הרבה מאוד, הם לא מסוגלים להסתכל על זה. אחרי 10 דקות, הם ממש נמצאים בכזה עולם. אני מבקשת מהם לסגור, וזה מעניין, כי אם אנחנו שמים את זה לילדים שלנו ומרגילים אותם בגיל מאוד צעיר, זה שאלה לאן אנחנו מתקדמים. המוזיקה, אפרופו, היא לא אישיו פה. מה זה מוס? מה עמד מאחורי החזרתיות הזאת שכל הזמן יש בקלטת? כאילו, כל פעם זה מפה לפה, או שזה מסתובב, או שהוא... מה יכולה לעשות? או, עכשיו תגידי לי את. יש לי תשובה... חוץ מעלבון לאינטליגנציה של הילדים? זה לא עלבון. זה לא? זה מה שהיא יודעת. זה מה שיש לה בבית. זה מה שהיה בבית. אם עוקבים טוב ורואים שהצעצועים לפעמים גלויים, את רואה, יש שם דמות שמפריחה בלונים, את רואה למטה, היא ניסתה להסתיר את זה, אבל לא רואים, זה לא פרסומת אפרופו. זה כזה שמקבלים עם הסיקספק של קוקה-קולה, באמת, ממש דמות כזאת, היא פשוט לקחה, יצא לה בוננזה מטורף, בינגו מדהים, באמת, היא צילמה, ולמי שטיפה מבין במוזיקה ועושה ניתוחים, אנליזה של המבנים המוזיקליים, אין אפילו התאמה בין מוטיבים מוזיקליים, בין טמפו, שזה אפרופו התאמה שככה קל לעשות אותה באולפן. אם יש לנו א' ב' א' במוזיקה, א' ב' א' חוזר, הבנתם? בסדר? אז הא' נגיץ, סתם, הזיתי, שמתי תפוז, הב' שמתי בננה, אז מה עושים באלף? מדהים. אני חושבת שאתה מפתח את הבאה. אז כאן יש בננה, נבטים, וזה וזה וסלט. סלט. זה טוב, הרעיון בדיוק סלט, ואחר כך זה מופיע עם כל מיני קולות שהיו להם על האורגנית של מו, מו, הב, מיהו, כאלה. לא, אני לא בית על הרמוניה, בית אולי הפתעה. אבל אתה צריך איזושהי הלימה בגיל הצעיר בין הגירוי האודיטורי. לא צריך. לא צריך בשביל למכור. אני לא מתווכחת. אני שואלת למה, אני גם החליטה בשבילי עם דמות לשירך, אבל אני שואלת למה, איך... אני חושבת, אף אחד לא יספר על זה, אבל שהיא פשוט צילמה בלי שום הבנה והצליח לה. את עכשיו לא אומרת, אם הצליח לה או לא הצליח לה, זה יכול להיות משהו של האפקט השיווקי. זה לא, זה יותר מזה. היא הצוותה את השוק של אחר כך. אני מבינה, אבל עכשיו אני שואלת, למה את חושבת שצריכה להיות אלימה? שצריכה להיות אלימה מעבר לסנסיביליטי המוזיקלי של האחרים? בכלל לא, זה בכלל לא רגישות מוזיקלית. כשאת רואה משהו, כשאת רואה בחיים האמיתיים, והסאונד מסביבו הוא לא בהלימה למה שקורה שם, את בסטרס. אני חולקת עלייך. אני חולקת עלייך לגמרי. אם אני עושה ככה, את יודעת ששולחן זז. אם את תהיי במקום, ניקח אותך למשהו אחר, שאת רוצה בסרטים, נניח, להראות את הפער בין מה שהולך לקרות, ואת מראה מקום פסטורלי, קר דשא, אחו, פרחים, וברקע, את יודעת שהולך לקרות שם משהו לא טוב. את יודעת לפרש את זה, ולהפך. ממש הדוגמה הפוכה, הגעת למקום מוחרב וזה, וברקע זה מוזיקה עדינה, את יודעת שיבוא שם כנראה זה משהו אופטימי. אנחנו מותנים לזה. אם אין לנו הלימה, ותראי, אנחנו מדברים על זה גם בקשר של התניית שפה כשאנחנו עושים דיבוב. היא אומרת, בוקר טוב, והיא אומרת, הלו. אי אפשר ללמוד מזה שפה, חייבת. אני טוענת, אוקיי? שבגיל בעיקר הצעיר, אבל אני חושבת שגם אנחנו כמבוגרים זקוקים לזה, אם אנחנו רוצים פער, זה כבר ברעיון האתגר האינטלקטואלי והקוגניטיבי, אבל בגיל הצעיר צריכה הלימה. אני חושבת על סתם, זה רק אסוציאציה שלי, על המובייל, זה ילדים שלי תמיד בגיל חודש, עד גיל 5 חודשים,
היו מטורפים על המוביילים שהיו מנגנים מוצרט ובטהובן. בייבי טייני לאב, נכון? ויש שם משהו עם ספירלה שמסתובב. לא היה שום קשר בין המוזיקה שמנגנת לבין הספירלה. הספירלה פעלה את פעולת הספירלה, שהם היו הסתכלו על הדברים מסתובבים. אבל לא היה קונפליקט. והמוזיקה הפנתה אותם כי המוזיקה, אבל לא היה צריך. הקשר לא היה. אני אגיד את זה בעדינות, בסדר? נותנת לעצמך הסבר מאוד טוב ללמה שמת להם את המובייל. לא, זה לא ההסבר שלי למה שמתי את המובייל. שמתי את המובייל כי רציתי לעשות משהו אחר. אין שום. אני רק שואלת בשביל לא, כי בעצם כמובן שיקוריבי, למה צריך להיות קשר? כי זה מאפשר נראה לי... יש לי שאלה. אני אמרתי מפתח. אני לא אמרתי אטרקטיבי. אני לא השלטתי את עצמי שמי מפתח. לא, לא. יש לי שאלה. במאמר מוסגר עבדתי עם תקופה קצרה, כי קצת קשה לי עם רעיון של אינטרסים כלכליים שמכופפים אותי הרבה פעמים. עבדתי, היה טייני לאב. עבדתי גם עם חברות כאלה שביקשו את הייעוץ, קיבלו ייעוץ, ועזבתי מאוד מהר. אין להם הסבר, דרך אגב. עכשיו, למה נמשכים לויזואליה? אני יכולה להגיד למה נמשכים ומתרגלים לסאונד. הילדים שלך נהנו מזה בדיעבד לאורך זמן, בגלל שהם התרגלו לזה. והמובייל מחליף אותנו, סוג של גאדג'ט שמחליף אותנו כל היום. כמוני כמוך, אני אימא ל3 ילדים שמנסה נואשות ולא בהצלחה יתרה גם להספיק את כל. כן, לשרוד זה המילה המדויקת, להעביר את יומי. זה לא, קודם כל זה, שם זה כל הזמן חוזר, זה בסך הכל 3 נעימות יש לך במובייל, אין להם התאמה, וזה 2 דברים שהם אחד ליד השני. כאן זה חוויה אחרת. אני, באמת, אם את מסוגלת, תנסי לחוות פעם אחת, תשתמי מתחת למובייל, תראי מה קורה לך כשאת חווה אותו, זה מטשטש. מטשטש ומרגיע. זה מטשטש ומרגיע. בגלל שאת נרדמת ממנו בסוף. ותנסי לראות את זה. אני טוענת, ואתם יכולים לחלוק עליי, אבל אני טוענת, גם מהניסיון שלי וגם מדברים שחשבתי עליהם, שבוודאי בגיל הרך חייבת להיות הלימה. בגיל הצעיר מאוד, הלימה. אחרת הילד לא מצליח לפענח את זה עדיין. את היכולת לפענח את השוני ואת הפער אנחנו רוכשים בגיל מבוגר, ואז אנחנו מפרשנים את זה. לי יש תיאוריה על למה שמים את המוצרט ואת זה. פעם המוביילים היו ממילות מאוד מעצבנות אותנו. כל מיני כאלה זה שירי ערב. כן, אבל בקול של... אני יודעת, אבל בקול של... כן, נורא. שאתה לא יכול לסבול את זה וזה מעצבן לך. הגיעו מסקנה שטעים הזה מאוד נעים בסביבה לשמוע מוזיקה קלאסית. האמא זה נכון, ההורים זה נכון, אני טיפה אפריך לך את זה, מוצרט, בטהובן וכל החבר'ה האלה נכנסו אחרי הגושפנקה הגדולה שהם קיבלו ברעיון של אפקט מוצרט, של מוזיקה קלאסית. אוקיי? נמשיך? האמת אבל שזו מוזיקה קלאסית מאוד מסוימת, שהיא הרבה יותר חזרתית, היא הרבה יותר מוזיקה. זו רדוקציה ממש. בצורה שאפשר... זה גם קלאסית. גם היצירות האלה לא רלוונטיות באמת לילדים מאוד צעירים. למה? זה נחמד, זה יפה, זה טוב, אבל הקשר של זה להתפתחות הילד הוא... לא, גירורים שמאפשרים לך לפתח בזה תרבות, שיש בה חזרתיות והלימה וכל הדברים האלה. הם לא קראו את זה ככה. בואו ניתן לי להמשיך ואז נאתגר אותך. אוקיי. רק שתראו כמה זה היה גאוני כל הסיפור הזה, זה היה מאחורת הלכת. לשאלתך לבריאות ב-2007, היות וכבר יש סדרה מאוד גדולה, תראו המיתוג הוא נהדר, בייבי מוצרט, בייבי איינשטיין וחברת הגן. אוקיי? חברת הגן מתחתיה פרטו את זה לגאוני. בייבי מוצרט, באמת, בייבי שייקספיר, בייבי... וגנר עוד לא ראיתי. לא פגשתי. בייבי ניוטון, כל אחד, בייבי ואן גוך, כשאנחנו זוכרים כרגיל רק את הגאונות ושוכחים מאוד מהר את הצרימות של הזה, כי אף אמא לא הייתה רוצה שילד שלה לחתוך את האוזן במקרה או כל מיני כאלה, אבל הגאונות ממליצה לכם בחום לצפות בתוכן מתחילתו ועד סופו. כן, אני אגיד שהם השתנו מאוד. למה, איך פרטו את זה? דיסני רכשו את זה. דיסני שכמו, יודעים לרכוש סטארט-אפים טובים גם בתחום התוכן,
רכשו את זה, זיהו את המגמה, זה לפני שדיסני רכשו אותה. תראו את המסרים גאוניים, 3 השנים הראשונות, הנה חשובות להתפתחותו, הוא יגדל ויתפתח, וולפגנג, אמדאוס מוצרט, כל מה שכתוב פה ופה באמצע, מחקרים שנערכו, מוכיחים, כי ההזנה, הם לא מתחייבים פה לכלום. אבל זה נראה הדבר הכי טוב שיכול להיות ולקרות. ממש כתוב בקופסה של הקורנפלקס. נכון. אחרי, ב-2007, קבוצת הורים צרכנים בארצות הברית תבעה את דיסני לתביעה של מיליארדים לדעתי, ואמרה שהמסרים לא רק שהם מתאים, אלא שזה מה שמייצר את הקשר וריכוז שאנחנו לא יודעים דרך אגב. לא נבדק עדיין. דיסני בכלל לא הלכו למשפט, הם מראש אמרו, בסדר, מי שלא רוצה, תשלח לנו ויקבל את $17 ומשהו, עשו את הדבר הכי חכם מבחינתם דרך אגב. הכי חכם, אבל הם גם שינו את המסרים מאחורי זה. למשהו כזה חוויה של צבעים וזה ונחמד והכל, שום דבר לא עם הבטחה, שום דבר שלא נותן אפילו את הכיוון של רעיון של מחקר מאחורי זה. למה הם נמשכים לזה? אני טוענת, אתם מוזמנים לבדוק את זה בעצמכם וגם לחלוק עליי שהוויזואליה המוקצנת עושה את זה, וכמובן הקסם של 30 דקות מקלחת וקפה לאמא. יש שעות ביום שגם קיליאני מוכנה לתת זמן ל-30 דקות במוצרט. אצל ההורים התשובה תמונה והבטחה לא סמויה, שמוצרט יעשה ההזדהות הזאת עם הדמות, עם המיתוג בכלל של מוצרט. כל מה שאנחנו זוכרים ממוצרט זה שהוא היה גאון, ילד גאון אפילו. מוצרט משויכים הרעיונות האלה של גאונות בילדות, שתראו, הורים דוחפים להם את הילדים שלהם לריאליטי, שמישהו יכל להתעלל בהם רק בשביל 10 דקות תהילה והתחושה שיקרה שם משהו, כל הורה רוצה גאונות לילד שלו. מומלץ לצפות, אני לא ממליצה, אתם תחליטו לעצמכם. מה שכן, הקלטת הזאת מסמלת את הכיוון החדש, ופתחה, זה כבר היה קיים בקטן, אבל זה ממש פרץ את הספר לקהל של פעוטות וילדים צעירים, ומשם השקף הוא ענק, ערוצים שלמים, מוצרים שלמים, יוצרים שמכוונים לשם. אחד העניינים זה שהתוכן הזה משועתק, זאת אומרת, ממש מועתק אחד לאחד, יש תוכניות בבייבי, בלולי, בכל מיני ערוצים בעולם שפשוט שמות או מצלמות אובייקטים ומוזיקה לצד זה, בלי שום הסבר רציונלי, חוץ מאשר מוזיקה כזאת וכזאת עושה טוב לילדים. הקהל ממשיך כולנו כמובן לניסים ונפלאות. אני ממש הגעתי לסוף עכשיו, אבל מה שאני לא נגעתי בו הרבה זה באמת המחקר העכשווי שאנחנו מתמקדות בו עכשיו, של איזה מוזיקה ואיך להשתמש נכון במוזיקה, גם בהצגה שלה, גם בבחירה ספציפית ובתאום הזה בין הגירוי הוויזואלי והאודיטורי ובמודלים שאנחנו מציגים לילדים, שבניגוד לזה שיש ויז'ואל ועל זה אנחנו מלבישים מוזיקה, הרעיון שאני יוצאת ממנו גם ביצירת תוכן, לא הקדמתי בהתחלה ואמרתי שאני משתפת פעולה גם במדיה, אני כתבתי תוכניות ללולי ולהופ ומייעצת מדי פעם. אני כותבת הפוך, קודם באודיטורי, קודם השאלה איך השיר הזה בחיים האמיתיים, איך הקטע הזה בחיים האמיתיים יכול להיות מיושם על ידי ילדים וללכת איתם אחר כך כיחידת לימוד ואימון, ועל זה לבנות את הוויז'ואל, והוויז'ואל צריך להיות גם כזה שמייצר מוטיבציה אצל הילדים לחכות, to imitate, לחכות, לא רק לחכות למסך, לראות מה יבוא, אלא לחכות את המסך. וזה באמת כדי להשיג את האפקט האינטראקטיבי, לייצר אינטראקציה עם המסך, שכשילד יושב שם, הוא לא רק, הוא עושה, וכשהמסך כבד, הוא ממשיך לעשות בחיים האמיתיים שלו. זאת הדרך שאני חושבת שנכון לייצר היום תכנים לילדים. המבעים המוזיקליים האינטרנטיים, זאת אומרת, לקחת את המבעים שהילדים מראש מגיבים אליהם היטב, שאנחנו כבר יודעים מה הם, וזה באמת גם בניסיוני וגם בתפיסתי קורא לילדים וגורם להם, מניע אותם לשיתוף פעולה. אני יכולה להפוך לכם הדגמה קלה, אחר כך כל שאלה. אני גם פה. זה פשוט החיים האמיתיים. יודעת לעשות?
לפני חודש יש שונות מאוד גדולה בשיתוף הפעולה של צופים שונים. את צודקת לגמרי, אני אספר לכם בשנייה על הניסוי שלנו עכשיו. עכשיו יצאנו לשטח ל-40 משפחות, קצת יותר מ-40 משפחות עם תכנים מכל מיני סוגים, מילדים, תראי, להגיד שזה... אקראי, כן, שזה אקראי זה גם בחירה, לא הטלנו מטבע, אבל לא אנחנו בחרנו את הילדים, הביאו לנו סטודנטים שבחרו משפחות ונתנו לנו, ויצאו לשטח עכשיו. אז קודם כל, ראיתם פה מקרה של ילדה ספציפית, כל אחד לילדיו יכול לדעת מה הם עושים, אנחנו יצאנו עכשיו, זה הרעיון, שהמחקר עכשיו הוא לא מחקר אישי, הוא מחקר שיצא לשטח ל-160 ומשהו תצפיות על ילדים עם תכנים שונים, לראות איך הם מגיבים לאורך זמן לתוכן. רואים אותו בהתחלה, יש לנו ממש מדידה של הביצוע, מדידות חוזרות של הביצוע אחרי כמה שבועות, עם התכנים השונים, בוודאי נלי תוכל לשתף אתכם במה שיוצא אחר כך, אבל הטענה, זה נכון שילדים שונים, מגיבים אחרת, אבל יש תוכן שמגיע לילדים, ויש ללא ספק, אני אומרת למרות שאנחנו עכשיו חכים לממצאים, יכולת גם בגיל צעיר, שנה ומשהו, לעבור את אפקט הפחת ולהשאיר שם נגיעות שהילדים יבצעו, ולא פחות חשוב כשאנחנו מכבים להם את המסך, שהם ימשיכו לעשות את זה עם עצמם. יש שם, כאילו, מאחר בעצם משפחות בבית, אז יש גם את העניין של התיווך של הורים ושל אחים, עוד יותר חזק. את צודקת נורא, אני שנייה רק להגיד את האור הזה אכפת לכם? האחרון שלוחצים עליו. לגמרי, אבל אנחנו, אחד הדברים שגם ביקשנו והנחינו, ואנחנו אומרים שזה קורה בפועל, יש הורים מתווכים בטבעם ויש הורים שלא מתווכים בטבעם. עכשיו, הורה יכול לתווך המון דברים, והילד יגיד יותר או פחות. זה גם תלוי כמובן בתיווך של ההורה, אבל גם בגירוי. זאת אומרת שאם אותו גירוי מגיע בבית של הורה מתווך והילד עושה המון, וגירוי אחר מגיע, וההורה ממשיך לתווך, והילד כמעט לא עושה כלום, זה כבר הגירוי ולא הילד ולא התיווך של ההורה. לכן התצפיות הן פה חוזרות, הן נכנסים הרבה פעמים לאותה משפחה, ורואים, זאת אומרת, יש פה טווח זמן. הממצאים עוד אין לנו אותם, אנחנו מקווים שזה יהיה בקרוב, אבל אני... אבל אתן נשארות שסוגים שונים של גירויים, כן. סוגות שונות, למשל. איזה סוגי, כאילו, על איזה סקלות בחרתם את שגירויים? איזה סוגי גירויים אתם רשומים? שאלה מצוינת. הלכנו כרגע בשביל להשוות, לפני שיצא, הרי יש הכל. יש גם, אפילו באנימציה יש כל כך הרבה סוגים ובמוגות. אז כרגע הלכנו על הז'אנר של, דווקא הז'אנר שמלכתחילה הוא הז'אנר הקרוב ללב הילדים של שירי משחק. כולם שירי משחק, כולם מגישות נשים. שירי משחק שהם פחות או יותר מאוד דומים. הדברים המשתנים בהם זה אחד. אופן ההגשה, האחת מגישה את זה כמו מנחה הצגה, של הצגה, מיכל צפיר לצורך העניין, האחת מנחה את זה כמו מורה למוזיקה. זה דברים שקיימים בטלוויזיה, זאת אומרת, לקחנו תוכניות טלוויזיה שרצות. שלישית, מנחה את זה כמו הגננת. בסדר? יחד איתם, בכל מקום יש גם ילדים משתתפים, בכולם, אבל הם בהרכבים טיפה שונים. פה זה ילדים שחקנים בית ספר לאומנויות, כאן זה ילדים צעירים עם ההורים שלהם, ופה זה ילדים שעושים כאילו הם בגן שלהם. והדבר השלישי, וזה האלמנט המוזיקלי, בתוך שירי המשחק, בתוך העריכה עצמה, יש כמה דברים. קודם כל, מספר החזרות על שיר. כמה פעמים חוזר שיר, כי אם זה מוצג פעם או פעם וחצי וזה מאוד מאוד מהר, הסבירות שילד יקלוט את זה הרבה יותר קטנה מאשר שיר שחוזר 3 פעמים במתודולוגיה, יש לו זמן להתארגן, לעשות, לקלוט את זה היטב. זה דבר אחד, אפילו אם השירים מאוד מאוד דומים במהות שלהם, הם כולם שירי משחק מאותו ז'אנר. שנית, יש פה את ההיבט של העיבוד המוזיקלי. אחד הדברים שאני מניחה, שדווקא עיבוד עשיר ומגרה, הוא יותר טוב בשביל לייצר את מעבר התוכן.
לא עיבוד דל. זאת אומרת, זה אחד הדברים שמייצרים אצל הילד את העניין בתוך המציאות, ולא משהו אקלקטי. השפעה של מעבר התוכן. כן. מעבר התוכן, זאת אומרת, למשל התנועות. נכון, בדיוק. ואז המדידה שלנו אומרת, קודם כל, איך הילדים הגיבו לתוכן? מה קרה איתם? האם הם צפו, לא צפו, רצו לצפות או לא רצו לצפות עוד, כי גם ההורים ממלאים לנו יומני צפייה. וגם המדידה מראה, יש להם ממש, פיתחנו דוח מדידה שמראה מבצע רצף של תנועות, לא מבצע בכלל, אומר ממש, יש להם 6 שירים שהם עוקבים אחרי כל דבר שהילד עושה. ואחרי מספר שבועות שאני נכנסת, את רואה אם הילד יודע או לא יודע. ממש רואים את מעניין זה. דווקא שאת אומרת על האושר של העיבוד המוזיקלי, שקודם דווקא ביוטיוב המוזיק כזה עם התינוקת. על הקול, על הווקל. דווקא יכול להיות שמשהו מאוד בפשטות. אז הקול, הווקל של השלוש מאוד דומה. אבל אחד התכנים הוא, איך לומר, זה כמעט אפשר לומר אורגנית עושה אופה מאחורה. תוכן אחר הוא, כי אני אגיד את זה בעדינות שדי זלזלת בתחום של לפחות לילדים. התוכן השני הוא כאילו המורה למוזיקה הביאה קטע מפה וקטע מפה וקטע מפה ואקלקטי, זה ממש זה רגע של חיבוק, מישהו מכיר לולי? לא, אז אני לא אגיד את השמות. והתוכן השלישי, אומנם הווקל הוא קדימה והילדים שרים יחד והילדים יודעים שם, הם ילדי גן שעושים יחד, פשוט ילדי גן. אבל המוזיקה היא מאוד, היא מרגישה ככה, נקרא לזה עשירה, היא לא מכסה על עשירה, אבל היא מרגישה כמו עיבוד, כמעט הייתי קוראת לזה קלאסי, גם אם זה משתמש בפופ ובהיפ-הופ, אבל עיבוד מאוד עשיר, הוא מייצר עניין, למרות שהוא לא מרכז העניין של השירה. הוא מייצר, מה? יש לכם ניסיון גם בכלל במוזיקת רקע, רק עכשיו? לא, לא עשינו. אנחנו לקחנו תכנים שהם תכני טלוויזיה, דברים שמשודרים היום, כדי שזה יהיה מאוד אקולוגי לשטח. אין לנו עוד ממצאים, אבל אני יכולה להגיד שזה נורא מעניין לעשות את זה. ההורים גם ככה פתאום שמחים להיות חלק מהמחקר. מחקר שדה זה לא פשוט, זה מאתגר אותנו בכל מיני צורות, אבל זה אני חושבת שנורא חשוב עם הרעיון של מדיה ושל התפתחות הילדים לחיות את החיים האמיתיים ולא רק להביא אותם אלינו. מה קדימה משהו? זה נמצא בפנים? הלכנו על אקולוגיה אמיתית, הם קיבלו את התוכן לבית. זאת אומרת, הם רואים את זה בפלטפורמה הטבעית שהילד רגיל לראות. איך מחלקים היום תוכן הבית? עשינו סקר מה יש למי, והורדנו חלק על DVD וחלק על USB. ממש הלכנו לתוך החיים האמיתיים שלהם, כי לא רצינו לשנות, נקרא לזה כמה שפחות לשנות את הסיטואציה הביתית שלהם. יש הורים, כבר חזרו אלינו תכנים ראשונים שאמרו, לא סובל את זה. לא רוצה, הילד לא רצה, הילד לא... זה לגיטימי. לא ביקשנו ספציפית, זאת אומרת, להעביר להורים את המסר, ואנחנו בודקים את התוכן ולא את הילד. שהילד, כל דבר שהוא עושה זה טוב, זה רק מספר לנו את האינפורמציה על התוכן. חוזרים דברים מהמקום. הילד חולה אולי. אולי, מה זה ההבדלים בין תרבותיים? אני בטוח שאתם נגעתם בזה, אני חושב שזה... קודם כל אנחנו עושים את זה כרגע בארץ. אנחנו עושים את זה כרגע בארץ. אנחנו כן לקחנו באינפורמציה הראשונית את אם יש, נקרא לזה, אם זה מהגרים מכל מיני ארצות, כל מיני, מה שאפשר. לא נכנסנו לשם עדיין, אנחנו הלכנו די על המיינסטרים של כרגע. מה שבא, זאת אומרת, לא הגבלנו. מה שיש סטודנטים שמכירים משפחות חיים. פשוט מה שהגיע ומה שבא בלי שיוך עדתי כזה או אחר. לא, זו החלטה גם שעשו. נכון, אני מסכימה איתך, אבל אי אפשר במחקר אחד להקיף תמיד כבר את כל... לא, לא, אבל אני לא יודע מה ההרכב שיהיה לכם. איזה גיל הילדים? הילדים אצלנו הם מ-18 חודשים עד 36 חודשים. הם גם מחולקים לשתי קבוצות, כשקבוצה אחת מקבלת תוכנית קצת יותר בוגרים, טיפה יותר צעירים, וממש הלכנו עם החיים האמיתיים של הטלוויזיה. כי גם הטלוויזיה בבחירות שהיא עושה, אני לא יודעת כמה מכם יודעים ומכירים, אבל אנשים שיושבים שם, גם אם הם אנשים נורא טובים ובאמת הם עושים החלטות על סמך הידע שיושב אצלם.
ואם זה ידע עריכתי, אז זה דבר אחד. מה שאת אומרת שאין מספיק סיטוטים פרקטית שמפתחים את התוכניות האלה. אז באמת יש שני קיצודים, המשימות ביצוע שהילדים יכולים לעשות בעקבות התוכנית, הם כאלה שבאמת... כן, התשובה היא כן. אני גם אגיד בצורה לגמרי גלויה שאי אפשר לייצר מוצר, לא תוכנית טלוויזיה ולא כל מוצר שמתאים רק לחצי שנה או רק לשנה. זה פשוט לא עובד וזה לא כלכלי, את צריכה איזשהו קהל רחב. כמובן שכשאת רואה תוכן שכתוב משנתיים עד 8, זה ברור לך שזה מצחיק מאוד, זה מיועד לשנתיים עד 3. אבל פשוט ניסיון להרחיב את הקהל, את הצרכנים. שצריך להיגמל אחרי זה. הבנתי בבחירה של בחרנו יחסית. כן, עשינו את ההתאמה, למרות שגם אם היינו מצליבות לא היה קורה שום דבר. אבל כן, תוכן אחד היה טיפה יותר מורכב, ותוכן אחד טיפה יותר פשוט. כן. קודם כל, תודה רבה, אני נורא נהניתי לשמוע אותך. רציתי לשתף משהו ולשאול משהו. לשתף קודם כל שיש לי חברה שבאמת לא יכולה לסבול את בייבי מוצרט באינטואיציה, היא הרגישה שזה לא, והיא הייתה שמה, כשהיא רצתה קצת שקט, היא הייתה שמה את הילדה מול הווינדאוז, שאז המוזיקה, הצורה משתנה בהתאם למוזיקה, אז נורא מעניין שאמרת את זה. מול הפלייר, הווינדאוס פלייר, ורציתי לשאול... הכל זה סוג של הסתגלות. הכל זה סוג של הסתגלות. כשילד מסתגל בין אם זה למובייל או למסך, או לפישר פרייס, אבל מותר בכל מקרה לצאת ולגבור מוצרים, כי זה משפיע על החיים של הילדים שלנו, זה מעצב אותם. לפישר פרייס יש קלטת שינה, או DVD שינה, או תוכן שינה, שהיום תוכל לקנות גם בסטרימינג, שזה מוזיקה עם כל מיני בועות כאלה, שפשוט באות ומשתנות וגדלות וקטנות ומשנות צבע ומתפוצצות על המסך. ילדים נרדמים עם זה, אבל הם מסתגלים גם להירדם עם זה. עכשיו לכי תגידי לילדה, לך, בת ה-10 או בת ה-12 במקרה שלי, אחר כך תחבי טלוויזיה כשאת הולכת לישון. זה גם סוג של ילדים. מה? שזה מוביל אותי לשאלה באמת הבאה, זה אם את ממליצה עד גיל 1.5 בכלל להראות תכנים בטלוויזיה. עד 3. אוקיי. הפדיאטריקס אומרים עד 2. אני חושבת, אני בתוך עמי חיה. גזרה של הציבור. כן. וגם אני השתמשתי, אני חושבת שיש דרך, קודם כל כמובן מינון, לבחור תכנים, ונורא חשוב, המילה הכי חשובה זה לתווך אותם. אני חושבת שאפשר לייצר ילדים שבגיל 2, כבר זה כל כך מתווך להם, שהם יודעים, אחר כך, הם ממש יודעים לקחת מהמסך דברים, הם ממש יודעים אחר כך להשתמש בזה כסוג של לוח לימוד. אבל כאן, פה קבור הכלב אומרים, פה תמונה בעיה. אז זה לא הולכת עם זה כאילו, את לא משחררת אותם חופשי על המסך, את עובדת בזה שוב פעם. את בוחרת להם, את מתווכת, את מדברת איתם, את משתמשת בזה אחר כך, את ממחישה להם איך אפשר להשתמש בתוכן הזה. אז אם את יכולה עד גיל 1.5, לא, מצוין, אני לא יכולתי. אבל אני כן, רק בילדה השלישית, שניים הראשונים לא נהנו עד כדי כך. כן הייתי מאוד מעורבת ואני מאוד מעורבת בזה עד היום, ואני רואה שהיא יודעת להשתמש, היא משתמשת במסך. היא משתמשת ויודעת להפסיק אותו איפה שהיא רוצה ולברור תכנים כמו שהיא רוצה, ממש, ספציפית. זה נורא יפה, היא עוד לא בת 3, היא בת 2.5 עכשיו, והיא ממש מודעת, והיא לא סתם יושבת שם, וזה יופי. אז את טוענת למעשה שהטכנולוגיה מקדמת את הילד, שכל פעם שאת מזכירה טכנולוגיה, את מדברת על תיווך. ולמעשה התיווך הזה שמקדם את הילד, כי גם מוצרט לא היה לו פלאפון ולא היה לו טלוויזיה ולא היה אפילו רדיו, והנה וואו, גאון. יש עוד דוגמאות כאלה. יש עוד דוגמאות כאלה, כן. אז אני אומר כאילו, התיווך זה מה שחשוב, ואם משתמשים במוזיקה כדי שההורה יבלה יותר עם הילד, מה טוב. אפשר גם להשתמש בסביבון ובאפיית עוגה, בשביל אותה מטרה של לקדם את הילד. ילד צריך יחס מההורים שלו. כששתי ההורים עובדים, ואף אחד לא מתייחס אליו, אז גדל משהו שהולך על 2. אבל שההורים כן, בגלל, כן? אני מהילד שהולכים על 2, זה רחוק להיות בן אדם, כן? אבל מי שמשקיע בילד שלו, ומתווך בין הכל, הוא שם בשביל הילד כמה שהורה צריך להיות, אז גדל ילד, גדל בן אדם, לא יודע, אולי נתראה. אולי נפרט, אתה אמרת הרבה מאוד דברים טובים, כן, ילדים צריכים הורים.
אוקיי? אני על זה בכלל לא חולקת. צריכים מבוגר מטפל. אתה יודע מה? הורה זה הגדרה ככה שהיום גם מאתגרת לך פוליטיקלי קורקט. מבוגר מטפל מאוד אכפתי ואחראי וששם בשבילה. תיווך זה דבר אחר, הוא נכון לכל, אני חושבת, עד גיל מסוים, אפילו מאוד מבוגר, הוא נכון להרבה מאוד היבטים של החיים. בגיל הצעיר מאוד, היכולת של הילדים לתווך בעצמם, מה שרואים על המסך, כמעט לא קיימת. נכון שאנחנו, כמבוגרים מודעים עכשיו, רוצים ליצור לתוכן שמתווך את עצמו, כי המציאות היא מסוימת, ואתה לא יכול היום, אתה יכול לצעוק מעל הגגות עד מחרתיים, ואתה לא תשנה את זה. השאלה איך אתה משנה את התמהיל פה, כמו בתזונה. אז אם הם אוכלים אוכל, אם הם אוכלים חטיפים, אז שיאכלו בייגלה מקמח מלא. למה? כי זה יותר טוב. זה לא רע בכלל, זה גם לא רע בעיניי בייגלה. בעיניי, אוקיי? זה יכול לפלוק עליי. יותר טוב זה מאשר נחשי גומי עם חנקן וזרחן וכל מיני דברים מהסוג הזה. אז יש מציאות, ואנחנו חייבים לחיות איתה באיזושהי אינטראקציה משלנו, ולקחת עליה אחריות. והאחריות, כן, היא גם בתיווך. אני לא חושבת שלשיר של כמו לפורטוגל, זה טוב וזה טוב, זה שני דברים אחרים. זה מיומנות מסוימת וזאת מיומנות מסוימת. זה שני דברים אחרים, זה טוב וזה טוב. ברור שאצלי זה דבר חשוב, לראות ולהסביר מה הוא רואה זה דבר חשוב, ולפורטוגל זה דבר חשוב. אבל מה שמשותף לכל הדברים האלה, זה המתווך. וזה בלי המתווך הזה... אבל רגע, אבל כאן יש איזשהו הבדל. בכל זאת, אם אתה פה מתווך לילד, אחרי תקופה, אתה לא צריך... אוקיי, אני אגיד. לא יושבים לילד על הכתף, 24 שעות, כשהוא רואה. אתה עשית תפקיד של תיווך, ואתה מתחיל להשאיר אותו שם, ואתה נכנס ויוצא לסירוגים. לעומת אפיית עוגה, אני לא הייתי אומרת שבגיל 3 תשאיר את הילד לאפות. בגיל 3 לא לאפות לבד. גם, אני לא הייתי משאירה אותם. אבל כאן התיווך שלך מייצר יכולת לשימושים. אנחנו גם בסקר שהקדים לנו, שהוא סקר ב-350 משפחות, שהקדים לנו את הכניסה לתצפיות בבתים, בדקנו למשל ילדים צעירים, יש הורים שמלמדים את הילדים שלהם להשתמש ביוטיוב. יש היום דור לא קטן של צרכנים בני 2 וחודשיים, שיודעים לבחור לכם תכנים ביוטיוב. זה מיומנות. אותו דבר זה בצפייה בטלוויזיה. כאן כן באיזשהו שלב, you let go. מישהו מסביר איך לעשות את התיווך הזה? אנחנו בדרך. תביאי הספר, תקראי אותו בטוח, כל האימהות רוצות תיווך. לא, ספציפית, באמת. אני לא צוחקת, אין לזה היום עדיין פורמולה, זה אחד מהדברים שחלק מהדברים של המחקר שלנו. אני סתם רוצה, אני באופן אישי טלוויזיה בבית, ועם הילדים שלי אני מגילה ששם להם מוזיקה, והתיווך שאני עושה, אני רוקדת איתם, ואז הם רוקדים, כאילו, למה צריך את המסך באמצע? למה ההורה לא יכול פשוט לרקוד עם ילדים, ואחרי זה גם כן התיווך באופן, התיווך מפסיק, הם ממשיכים לרקוד. אני מסכימה איתך, אבל יש לנו מציאות קיימת. שוב, זו גישה באידיאולוגיה שלי. אני לא נלחמת בתחנות רוח ובעולם. אני חושבת איך אני יכולה לשפר אותו באמצעות המדע. זו התחושה שלי. אני היום, ולדעתי אף אחד, אולי בצפון קוריאה, אבל לא יכול להוציא את המסכים מהבתים. וגם הורים שהרבה פעמים אומרים לנו, בסוף, כן, אין לנו, אנחנו לא רואים טלוויזיה, הילדים פשוט רואים בטאבלט, הילדים רואים בסמארטפון, שזה יותר גרוע. יש לך גם קרינה שהם חוטפים ישר על הגוף. אז אני לא באה להילחם בתופעה, אני באה לטייב את מה שיש שם בשביל לייצר אימפקט יותר טוב. את מבינה? אני בכלל לא חולקת. המוזיקה זה דבר חשוב, ולא צריך את המסך שתקעו שם באמצע להפריע. ואם הוא בכל זאת שם, לפחות שזה יהיה הדבר הכי טוב שהם יכולים לקבל. עוד משהו. כמו שאמרתי, אני גם מתעסקת עם חיבור של ויזואלי ואודיטורי, וניסיתי לחשוב על דברים שאני עושה, על איזושהי הרחבה לדברים שאת עושה. זאת אומרת, כשראית את הבייבי מוצרט עם האובייקטים של הדברים שמלאבות והכל, אז יש תחום שקוראים לזה סוניפיקציה, שאנחנו בעצם מייצגים באמצעות כל מיני תופעות ותהליכים, שזה משהו שאני עושה את זה עם מודלים וסימולציות,
אנחנו חושבים, אנחנו עוד לא יודעים, שהערוץ האודיטורי הוא מאוד טוב בשביל למצוא דגמים בזמן, בניגוד לערוץ הוויזואלי שמאוד טוב למצוא דגמים במרחב. ולכן כל אחד מהם בעצם נותן לנו סוג שונה של מידע שיכול להיות בחלקו חופף ובתאימות, ובחלקו בהשלמה הדדית. לא, זאת אומרת, הרעיון הוא רק בהתחלה, אבל אני רוצה להציע שבעצם החיבור המהותי הזה, החיבור המתואם, ואני מסכימה עם שרית שהתשובות הן עדיין לא מספיק טובות, צריך לבחון את זה מחקרית, אם התיאום באמת תורם למה הוא תורם. רגע, אבל יש לי השאלה נורא חשובה, למה שלא יהיה מתואם? לא, אני שואלת את זה ממקום אחר, אני שואלת ממקום של איך את יודעת שהתיאום חשוב להתפתחות. אני פשוט מניחה את זה. את מניחה את זה. אני מניחה את זה כי ככה העולם מבחינתי חי. אפשר לבחון את זה, לא שאני הולכת. לא, כי ככה העולם אם באמת יכול להיות שאנחנו מסוגלים לספוג דרגות מאוד גבוהות של חוסר תיאום, כי אני חושבת שהמציאות שלנו סביב באופן כללי היא לא תמיד כזאת קוהרנטית, נכון ש... אבל כשיש לך גירוי צלילי בחוץ, כן, אבל בדרך כלל אנחנו חיים במציאות שיש לנו הרבה גירויים ויזואליים והרבה גירויים צליליים, ואנחנו מסוגלים להכיל דרגות גבוהות של חוסר קוהרנטיות, ואנחנו לומדים לטשטש אותם ולא לשים פלטר, אנחנו מפלטרים ומחפשים סטריאוטיפים בקטגוריות. אנחנו משלימים דברים על סמך מה שנראה לנו, אז אני אומרת שזה לא נראה לי, אני לא אומרת, יכול להיות שאת צודקת לגמרי, האינטואיציה שלי גם תהיה כמו שלך, אבל השאלה היא, איך בודקים דבר כזה? כי למשל במולטי-מודל לרנינג של מאייר הוא רוצה שדווקא מזיק. אם את זוכרת את הרידנדנסי אפקט, שאם את עושה גם, בדיוק, אז זה בדיוק דווקא מפריע של שמחה. יש מצבים שיש כתבה מלאה, וזה יוצר כפילות, אבל מולטימדיה, בקורס עיצוב מולטימדיה, יש רידנדנסי אפקט, שכשאני יש לי טקסט ואת הקריינות בו בזמן, זה מייצר אצלי עומס. למה? מחזק אחד בשני? לא, אנחנו מנסים לקחת את השאלות גם במקומות יותר קלים. אני מבינה, אבל אני רוצה להחזיר אתכם לעולמם של ילדים מאוד צעירים. מאוד צעירים. אבל המודלים של למידת מולטימדיה מבוססים על כל מיני הנחות של מודלים קוגניטיביים של איך שאנחנו מאחדים תמונה, קלט אודיטורי וקלט ויזואלי. מבוססים על הנחות יסוד שאני לא יודעת, יכול להיות שבאמת בגיל הינקות, אבל יש איזו זניחה שיש לנו מערכת שהיא דו-ערוצית, שיש איזושהי אינטגרציה בין הערוצים שמתרחש לנו באיזשהו... זה שאלה מחקרית, שאלה מחקרית. השאלה היא באמת עד כמה הנקות יהיו רגישים לפערים, לדיסוננס בין... מה שאני רוצה, אבל רק להמשיך את העניין הזה, זאת אומרת, אם ובלי תאימות, אני חושבת שסביר לה... זאת אומרת, אם לוקחים גם את הרידנדנסי אפקט, שאומר שאם זה בדיוק אותו מידע, אז זה לא מועיל לי שזה בא לי גם... אבל זה לא בדיוק אותו מידע, זה מידע משלים. ולהמשיך את הרעיון, בכל זאת להגיד שזה לא רק... זה מידע שבחלקו חופף ובחלקו משלים. אז יש לי אפשרות בעצם ליצור גירויים שיכולים להיות משמעותיים ללמידה ומותאמים לגיל, שמשתמשים בשניהם, זאת אומרת, לא להיכנס ל-redundancy effect, כדי שתהיה השלמה הדדית, ויש את התאימות כדי לראות את הקשר בין הדברים. אנחנו רואים, למשל, יש לי טכנולוגיות מוזיקליות לעיוורים שאני עושה, כדי שלאפשר לנו לעשות דברים שאנשים יכולים לעושים בחזותי. אנחנו מוצאים לא רק שהם לומדים טוב כמו הרואים, אלא שיש דברים שלומדים יותר טוב בערוץ האודיטורית, ושאנשים הרואים לא יכולים לראות. וזה המקום של לנסות ולהבין מה נותן לי האודיטורי שאין לי אפילו בחזותי. זאת אומרת, אני יכול... לכאן מהבחינה הזאת זה עולם מאוד גדול, כי זה נחקר כל כך מעט. אבל אני רוצה להגיד שבאמת כשאני חושבת על זה, אפרופו מודלים של למידת מולטימדיה, אז הרבה שעוסקים שם ביחס בין האם הם בעצם חופפים או משלימים או סותרים אחד את השני, וזה משוער שיש השפעה. הם סותרים כאן דרך כלל. אז כאן הם סותרים. הם סותרים? השאלה אם הם סותרים או נפרדים זה לא. אם הם מתקיימים במקביל, יכול להיות שזה לא. אם הם מייצרים סתירה ממש. אם משהו זז בקצב, והמוזיקה זזה בקצב, זה מתחיל... אבל אם אני לא עושה אינטגרציה בין הגירויים, אני בכלל לא אראה את הסתירה. אז אני אשאל אותך שאלה קשה, אז למה שזה יהיה שם בכלל?
בשביל ילד צעיר, בשביל מה שהוא יראה, סתם איזה אבל כשאתם אירועים מסתובבים. את שואלת את זה מנקודת מבט של היצרן שמוכר את הקלטת? לא, שאלה שקונה אותה, כי רוצה לקנות זמן איכות. שממילא אמא תקנה בשביל זמן איכות. עכשיו, אם כבר, למה לא לעשות משהו שאולי כן יש לו איזשהו ערך מוסף? אם כבר ממילא זה יקרה, כי האמא כן צריכה לשתות קפה מתישהו. אחרת היא תשתגע והתיווך לא יהיה תיווך טוב. אז זה יקרה, אז למה לא לנסות שבאותו זמן יהיה גם איזשהו ערך מוסף מעבר לזה שהאמא תהיה יותר רגועה. למה כאלה כבר עם ילדים צעירים? בשביל מה? זו שאלה מעניינת. בסדר גמור, אבל אני דרך אגב, אני חושבת שזה לא אין לי לבחון את זה אפילו על ילדים. אני לא הייתי לוקחת, אני אישית, פרטית, בתוך מחקר שלי, לא הייתי לוקחת גירויים צורמים ובודקת כמה ילדים. כשרואים בייבי מוצרט שיש שם סלט ירקות, ותקחי את בייבי מוצרט, תערכי אותו שהוא לא יהיה סלט ירקות. אבל אני לא חושבת שבייבי מוצרט מלכתחילה הוא מאוד טוב, כי אני לא חושבת שגירויים מהסוג עושים משהו ילדים. אבל אני חושבת שהניסיון לעשות רדוקציה של מים משתנים ומשפיעים הוא לא סוג המחקר שנעשה כאן. במחקר שנעשה כאן, בואו נראה מתוך מה מהז'אנרים הקיימים, איזה ז'אנרים יוצרים את הפעלתנות הזו שאנחנו יודעים שהיא טובה יותר. אין פה ניסיון להגיד, אוקיי, בואו נבדוק אם צריכה להיות התאמה בין זה לזה. בואו נראה. הדברים הם יותר גנריים. נסתכל על ז'אנר הפעלתי של גן, נסתכל על ז'אנר של... אחר כך נשווה את זה לבובות ולסרטים מצוירים. זאת אומרת, זה היה אחד הדברים שהתכוונו לעשות, כרגע החלטנו לנסות ורק לבדוק את הדברים הראשונים. אחר כך אנחנו ניקח את אותו דבר, אחד מלווה באנימציה, אחד מלווה בבובות, ונראה מה עושה את זה. לא, אני חושבת שהתפיסות כאן הן משלימות, כי מה שאת עושה זה באמת לקחת את המחקר האקולוגי שהוא באמת לקחת את ההקשרים של מוסכמי התרבות וקיימים בהרבה מקומות מצד אחד ולמצוא את המיטב מתוך כל הדברים שקיימים. מה ששרית שואלת זה סוג הדברים שמאפשר ליצור דברים שלא קיימים. כיוון שאם מוצאים שיש איזשהם יתרונות ושילובים מסוגים שונים שלא קיימים כרגע באחד מהז'אנרים, זה מאפשר להמציא את הז'אנר הבא. אני מתפעל בעצם מהתעשייה הזאת, שהיא מצליחה, שהיא הצליחה כל כך יפה ליצור לנו טלטאביז, שנלטאביז, ומוצרט, וקצת עבדה באקראיות, ועם מחקר, בלי מחקר. מי הם האנשים האלה שהם מהנדסי הילדות שלנו? אני אגיד לך מי הם לא. הם לא אנחנו. ממש לא. אני לא מסכימה, אני איתך. אלה שהקימו איזשהו ערוץ של טלוויזיה מה? מדברת על בייבי? כן, אני חושבת שזה בייבי. אני חושבת שיעל קצת מדברת עליה? אני הכרתי חלק מהאלה שהיו שותפים להכנה ממש בהתחלה, הם היו אנשים צעירים שמאוד אהבו והאמינו את מה שהם עשו, הם כמובן היו צריכים להתפרנס, אבל הם לא היו אילי... אני אעשה סדר, בסדר? אני לא חושבת שהם רעים. לא, אני לא חושבת שהם רעים בכלל. כן. אבל כשאמרתי הם לא אנחנו, התכוונתי לכך, וזה גם נוגע בדיוק למה שאתן העליתם קודם. אני חושבת שלנו כאנשי אקדמיה יש אחריות גדולה להצטרף לאנשים האלה, בכלל לא מהמקום הכלכלי, אלא מהמקום של לבחון, לבדוק, לזקק את השאלות ואת התשובות, מה משפיע, איך משפיע טוב, ולתת פתרונות שיהפכו אחר כך לאנשים מהסוג הטוב הזה שהלכו והקימו באמת מאידיאולוגיה חיובית, לתת להם כלים ולתת להם איזה שהם סרגלים שהם יכולים לייצר את הטוב וטוב. בהחלט. אבל בהרבה מאוד מהמקומות, אני אסייג ואומר בזהירות, לא יושבים אנשים שגם כשהם עושים דברים מאוד יפים ומאוד טובים, אבל שידע התפתחות הילד אומר לרגליהם, נקרא לזה ככה. בחלקם בו יושבים אנשים שהאינטרסים שלהם, לא, אני לא אומר את זה אינטרס, אני שם בצד הכלכלי. אני מייצר תוכנית, עכשיו 30 דקות,
שתינוק יבהה בזה, זה הישג, זה לא, אני כבר לא יודע, זה בלי ההרמוניה. אני מכירה תינוק אחד ששמים אותו מול כדורגל, משחק כדורגל, זה דברים של הרגל, אני לא יודעת מה. מה, לא, זה כל דבר שהם היו שמים היו מסתכלים? לא יודעת, אבל אני לא הייתי שמה, אבל ראיתי את זה, אני הייתי בשוק. מעבירים בערוץ, אז הוא כמו הילד הזה שבוחר לזה. הוא צריך את הכדורגל. יש לכם סרטון נפלא של אבא, שמאכיל את בנו מאוד מאוד צעיר. אתם מכירים את זה מול גנגנם סטייל? מה, לא? כן. הוא מראה לו את הגנגנם סטייל. יש סרטון מקסים ביוטיוב, ואני אשמח לשלוח לכם, ואולי תפיצו אותו ביניכם. לא מוכן ולא מוכן, הוא מפעיל לו את הגנגנם סטייל, הילד הוא מחניק. אין הגדרה אחרת, מעמיס אותו. בשנייה שהוא מכבה את זה, הוא מפעיל. תשמעו. זה משהו על טבע ילד. אחר כך אם אתה שואל למה ילד כזה לא אוכל זלי, זה הוא גם רגיל לזה כבר, ותחשוב כמה גרייה הוא מקבל כל זמנים. קורן רק בשרמה. תשמעו, זה באמת, יש המון שאלות שנוגעות לתחום. אני תחום ילדים צעירים במדיה מאוד מחיה בכלל את כל המחשבות שלי. יש המון שאלות, אין לי תשובות על הכל. אני חושבת שזה מחקר שבגדול הוא בחלקליו. מי שבחן עד היום, הרבה מאוד אנשי רפואה דווקא הלכו לתחום הזה, סטאקיס ושכחתי את שמותיהם כרגע, שרובם דטרמיניסטים. רוב המחקרים שעד היום יוצאים לשטח אומרים נו, אסור, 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 לא טוב, לא טוב, לא טוב, פוגע, פוגע, פוגע. שזה תשובות שהן מבחינתי קצת בעייתיות, כי הן לא נותנות כלים, הן לא נותנות שום דבר, מה לא ומה כן. אוקיי, לא הבנתי, עכשיו יש מציאות וחיים, מה כן ואיך כן, ולשם אנחנו בעצם מכוונים את השאלות. תודה רבה.